לצד העלייה החדה בפיגועי הטרור, עם 8 פיגועי דקירה, דריסה וירי בחודש האחרון, במערכת הביטחון מוטרדים גם מתקריות אלימות של יהודים נגד פלסטינים ונגד כוחות הביטחון. לפי דובר צה"ל, במהלך הלילה התעמתו כ-200 יהודים עם חיילים ושוטרי מג"ב במהלך הצבת מספר מבנים בחומש. בדובר צה"ל אמרו כי חלקם תקפו באלימות פיזית ומילולית את הכוחות שניסו למנוע מהם לעלות לחומש. עוד אמרו כי חייל אחד נפצע קל מפגיעת רכב. לפי גורם ביטחוני, בליל שישי קבוצת יהודים תקפה בני זוג פלסטינים בכפר קריות באמצעות אלות וגז פלפל. הגבר נפצע בינוני. התוקפים יידו אבנים לתוך הבית ואז נכנסו לתוכו וגרמו נזק רב לרכוש. פתחתי الباب رشوا علي غاز ولفوا وجهه عني شايف وسحبوني برا فقط لغير صحيت لما رشوا علي غاز بعدها غيبت عن وجوده وصحيت لاني مكسر مش قادر ولا الدار مكسره جميعها. אתמול נעצרו 3 יהודים בחשד שהציתו ומשתו בפלסטינית. באופן חריג, הם נעצרו סמוך לרכב הבוער. בלילה, יהודים יידו אבנים לתוך בית בכפר אמין באזור טול כרם. الكيت الحجار برضو بكسروا في الشبابيك. يعني شيء مرعب. يعني خوف يعني واحد نايم تكسر عليه الدار. היקפי האלימות הלאומנית מצד יהודים בשטחים לא משתווה בכלל להיקפי הטרור הפלסטיני, ואין שום סימטריה בין השניים. ובכל זאת, גם האלימות הזו מטרידה את מערכת הביטחון.